משפחת אליהו מרמת אליהו ממשיכה בתהליך פינוי-בינוי לקבלת הדירה החדשה. בתהליך שותפים בין היתר מודד, שמאי ונציגי הקבלן. הדירות בשכונת רמת אליהו המיועדות לפינוי נמדדו על ידי מודד מוסמך מטעם עיריית ראשון לציון. המודד בדק גם את היתרי הבנייה בדירות המיועדות לפינוי והכין דוח מדידה הקובע את שטח דירת התמורה להינכם זכאים. שיטת חישוב שטח דירות מתפנות ודירות התמורה מתבצעת באופן זהה, בהתאם לצו מחר דירות בשיטת שטח פלדלת, שהינו השטח של המעטפת החיצונית שמקיפה את קירות הדירה מבחוץ. בשונה מדירות השיקון הישנות, בהן קירות המעטפת הינם דקים, לא עומדים בתקנים ואינם בטיחותיים, הדירות החדשות מתוכננות לפי תקני הבטיחות והמיגון העדכניים, המחייבים עיבוי קירות המעטפת לחוזק מרבי, בידוד אקוסטי וטרמי איכותי. שמאי הדיירים נבחר על ידי נציגות הדיירים. השמאי מסייר בדירות ומנקד אותן במדדים המקובלים, לרבות שטח הדירה, קומה, כיוונים, מצב הדירה ועוד. בסיום התהליך השמאי מפיק דוח ובו ניקוד לכל דירה. הדוח מועבר לעורך דין הדיירים ולנציגות הדיירים. עם סיום תכנון דירות התמורה מוזמנים בעלי הדירות להליך של שיוך הדירות החדשות. דוח השמאי והניקוד קובע את סדר זימון בעלי הדירות להליך השיוך מבעלי הניקוד הגבוה לנמוך. לאחר החתימה על ההסכם ולקבלן המבצע, תיצור עמכם קשר מתאם את השינויים מטעם הקבלן, לתיאום השינויים המבוקשים בדירות החדשות ולבחירת כלים סניטריים כמו כיורים, דלתות, מטבחים ועוד. מומלץ ללמוד את המפרט הטכני ותוכנית דירת התמורה אשר יופיעו בחוזה החתום עם הקבלן, ולתכנן מראש שינויים מבוקשים לפני הפגישה עם מתאמת השינויים, כגון מיקום טלוויזיה וספות, הכנת תשתית תקשורת וחשמל, קירות ועוד. נשארים מעודכנים כל העת. באחריותכם לעדכן את המנהלת ועורך דין הדיירים בכל שינוי בבעלי הזכויות בדירה, לרבות מחירה, ירושה, מינוי אפוטרופוס ולפעול להסדרת הזכויות בטאבו. כחצי שנה לפני מסירת דירות התמורה לא ניתן יהיה לבצע עסקאות מחר. לפרטים נוספים בקרו באתר או צרו איתנו קשר.